אחד הפירות היותר מיוחדים ששמורת הטבע הזאת מניבה הוא ספארי לילה. מדריך מיומן מוליך מטיילים סקרנים בתוך הסבך הירוק של שולי השמורה, שמסביב שולטת ביד רמה ממלכת החושך. בקוסטה ריקה בכלל, ובשמורת הטבע מונטה ורדה בפרט, יש ריכוז מהגדולים בעולם של דו-חיים. יש כאן יותר מ-30 מינים של צפרדעים, קרפדות ואילניות, רבים מהן פעילות רק בשעות הלילה. Typical frogs in temperate areas will lay hundreds or thousands of eggs each. Yeah? These will lay perhaps 10, but they are very large and they have a big yolk and a thick coat. And the whole tadpole stage, the tailed stage, takes place inside the egg. So what comes out of the egg is a tiny frog. כלים ממי סוכר שנתלו על ענפי העצים משמשים תחנות האכלה לעטלפים מוצצי צוף. You can see that they are unable to hover for as long as the hummingbirds. They don't have that control, so they must make the most of a visit. החקלאות היא הענף המרכזי בכלכלת קוסטה ריקה, והגידולים העיקריים הם בננות וקפה. בעבר שימשו עגלות העץ הרתומות לשברים להובלת הקפה מהמטעים לבתי החרושת. היום המדינה הקטנה היא אחת מיצואניות הקפה הגדולות בעולם. כשליש מהקפה האיטלקי ויותר מ-40% מהקפה האמריקני מקורם במטעים של קוסטה ריקה. מפל המים לפז, בתחומי שמורת הטבע לפז, שהפירוש המילולי של שמם הוא השלום, נמצא לא רחוק מהר הגעש פועז, המתנסה לרום של יותר מ-2,700 מטרים. עסקת החבילה של הטיול הרגלי בשבילי השמורה כוללת את השילוב המופלא של נופי היער הראשוני עם הרסס הקר והרטוב של סדרת מפלי המים. המים של נהר לפז נשפכים לאפיק נהר טבקון, שזורם למרגלות הר הגעש הפעיל הרנל. אחת התוצאות של הפעילות הגעשית היא סדרה של מעיינות חמים באפיק הנהר. גן העדן הטבעי הזה זכה לתוספת מעשה ידי אדם העונה לשם טבקון ריזורט. ספא מפנק ביום ובעיקר בלילה. מספרים שבפעם האחרונה שהר הגעש הרנל התפרץ בגדול, בשנת 1968, הוא קבר תחתיו אחד משני הכפרים ששכנו למרגלותיו. הכפר שניצל מיהר לשנות את שמו לפורטונה, שפירושו מזל. הדרך שיורדת מהקורדיליירה סנטרל, סדרת הערים במרכז קוסטה ריקה לכיוון החוף הדרומי, חוצה מספר ערוצי נהרות, ביניהם ריו פריטה, נהר פריטה. להקה לא קטנה של תנינים גדולים עשתה את הנהר הזה לבית, ואת הדגים החיים בו למזון. הזוחלים הטורפים האלה, שמשקלם יכול להגיע ל2 טונות ואורך גופם ל7 מטרים, הם היום מוקד משיכה לתיירים, שמקפידים על מרחק בטוח ממי שנראים כעדות חיה האחרונה של תקופת הדינוזאורים. רצועת החוף הדרומית של קוסטה ריקה נמתחת לאורך 1,016 קילומטרים מהגבול עם ניקרגואה בצפון מערב ועד הגבול עם פנמה בדרום מזרח. הצמחייה הטרופית הירוקה מגיעה עד המים הכחולים של האוקיינוס השקט. כביש החוף הצר של קוסטה ריקה עושה את דרכו בין מטעי בננות, קנה סוכר ועצי דקל לבין מפרצים וחופי רחצה. פה ושם ניצבים לאורך הכביש דוכני מזכרות ושווקים קטנים
המכוונים בעיקר לכיסם של תיירים. פלאיה מנואל אנטוניו, חוף הרחצה בשמורת הטבע מנואל אנטוניו, קצת מדרום לעיירה קפוס. הוא חוף חולי יחסית ונחשב לאחד היפים בחופי המדינה. מתברר שלא רק בני אדם חושקים בחוף הקסום הזה. גם הקפוצ'ין לבן הלחיים, הקוף הנחשב לחכם ביותר מבין קופי מרכז אמריקה, יודע מה טוב. הוא מגיע ללקט מזון בשמורת הטבע הפופולרית ביותר של קוסטה ריקה. התנועות האיטיות האלה שייכות לעצלן. כן, יש חיה כזאת. עצלן הוא לא רק תיאור ההתנהגות של החיה המבלה את רוב שעות היום כשהיא תלויה רדומה על העץ וגופה הפוך כלפי מטה, עצלן הוא גם השם שלה. בשנת 1502 הגיע לכאן בפעם הראשונה אדם לבן מאירופה. זה היה כריסטופר קולומבוס במסגרת מסעו הרביעי מספרד לאמריקה. תכשיטי הזהב שעמדו המקומיים גרמו לו לחשוב שמדובר בארץ עשירה, ולכן קרא למקום קוסטה ריקה, החוף העשיר. המציאות הייתה שונה. היום, הכלכלה של קוסטה ריקה יציבה ומשגשגת יחסית לשכנותיה במרכז אמריקה. אבל השוק של קפוס וגם נתוני התוצר הלאומי מעידים שקוסטה ריקה עדיין רחוקה מלהיות מדינה עשירה. La piña se siembra a los 10 meses se le pone hormona. A los al mes 8 días está ya la frutita y a los 5 meses ya está la piña ya para cortar. תיירות ותעשייה הופכות להיות רכיבים חשובים ומרכזיים בכלכלה של קוסטה ריקה. אבל כשתעשיות בית קטנות ומסורתיות, המתבססות על גידולים חקלאיים, כמו למשל קני סוכר, עדיין נפוצות, הדרך אל העושר ואל הקדמה הטכנולוגית עדיין רחוקה. בינתיים, יש הזדמנות להרבות את הצמאון במדינה הטרופית החמה והלכה באמצעות מיץ קני סוכר, סחוט וטרי. הכביש הראשי החוצה את קוסטה ריקה מצפון לדרום הוא חלק מהאינטר-אמריקנה. הכביש המהיר הפן-אמריקני שראשיתו באלסקה שבצפון וסופו אחרי כ-26,000 קילומטרים בקצה ארגנטינה שבדרום. בקוסטה ריקה יש הכבוד לארח כמעט 600 קילומטרים של נחש האספלט הארוך הזה. אחד מאוצרות הטבע של קוסטה ריקה הוא העושר והמגוון העצומים של מיני הצמחים והחיות שבתחומי שמורות הטבע שלה. For tourists it's very important to take a local guide, always local guides, because one point you're going to have more information about forests, more information about birds, and also you're going to be more safe in the jungle. When you take a guide, you don't have to worry about nothing. We used to do this field because we grew up in this garden, in this forest. So the eyes we have, they're used to the plants, so we have a little idea what we're looking for. ואכן, אין חכם כבעל ניסיון. מי שנכנס לסבך בפעם הראשונה יגלה מהר מאוד שמרוב עצים לא רואים אפילו את היער, לא כל שכן את מי שחי בו. עכשיו אפשר להבחין בסנאי שמלקט מזון בקצה הכי גבוה של הצמרת.
לראות נקר צהוב גרון משפץ את הקן. קורמורן שמייבש את הכנפיים. אוריבי תרנגולי, טורקי וולצ'ר, דורס שממתין לטרף. לזהות בז שחור לחיים שנח על הענף. וגם לשים לב לאיגואנה שנצמדת חזק לגזע העץ. ואף שלכאורה הכל קורה גבוה על העצים, ראוי להתבונן גם נמוך יותר, לחפש וגם להיזהר מכל חיית השדה שזוחלת ממש על הקרקע. The snakes, they like very dark spots and wet spots. So when you find a little place like that with a lot of branches and look very wet, so you can tell gonna be nice spot for snakes. נא להכיר, איגואנה. האיגואנה שייכת למשפחה גדולה מאוד של לטאות המונה כ-700 מינים. For us to see iguana, we have to check the canopy, like those top trees over there. Little by little, and you check all the top trees, you know, you'll find a lot of iguanas. Iguana have ectothermal bodies, so they have cold blood, so they like the heat. Iguanas also are herbivorous, eat plants, so always they grow up in the canopy. למרות החזות הדרקונית המפחידה, האיגואנה נחשבת לחיה חברותית מאוד. בבית המלון סי קומונו, שפירוש שמו הוא כן, בוודאי, שם המעיד על מדיניות השירות לאורח, האיגואנות הן אורחות של קבע. אפשר למצוא אותן ליד הבריכה, זוחלות כמעט על כל שביל ורובצות בכל ערוגת פרחים. כל מי שבוחר לשהות במלון היקר והיוקרתי, שגם זכה בפרס הלאומי של קוסטה ריקה לאדריכלות, צריך להביא בחשבון שתמורת מיטב כספו הוא יקבל שירות מושלם, נוף קסום ואיגואנה ידידותית על חשבון הבית. יערות הגשם ויערות העננים של קוסטה ריקה, וגם כל מי שבא לטייל בהם, צריכים להגיד תודה גדולה לדארן רניק מקנדה, האיש שהמציא ופיתח את שיטת הטיול באומגה מעל צמרות העצים. It's closed? Everything closed? I'll go back. אפשר להבין את החשש. לעמוד על משטח עץ צר בגובה של כ-40 מטרים, להסתכל לצמרת של יער העננים בעיניים, להיקשר לגלגלת ולבטוח לחלוטין בחוזקו של כבל הפלדה, זה לא הדבר הכי טבעי לעשות, גם אם אתה חובב טבע מושבע. אבל מרגע שמתחילים ומתמסרים לחוויה, קשה להפסיק. שם המשחק הוא אקו-טוריזם, תיירות אקולוגית. מפתחים את הפעילות התיירותית והטיולית בדרך שאינה פוגעת בערכי הטבע והסביבה, ובמקרים רבים אפילו תורמת ומסייעת לשימור. ביי ביי! קוסטה ריקה,
שכמעט רבע משטחה עדיין מכוסה ביערות גשם וביערות עננים, וכמעט 30% משטחה הם שמורות טבע, נחשבת למנהיגה העולמית הבלתי מעורערת בכל הקשור לפיתוח של תיירות אקולוגית. לעוף, לעוף, חביבי, לעוף. קוסטה ריקה היא גשר ביולוגי בין צפון אמריקה לדרומה. קולומבוס חשב שיש כאן אוצרות של עושר וזהב. במרוצת השנים התברר שהטבע הוא האוצר האמיתי של הארץ הזאת. אוצר טבע, פשוטו כמשמעו.